יאללה, מה שיהיה. אנסטסיה יפת העיניים, ילדה שמיניה בינתיים. את מג'דלה פגשה, כל כך התרגשה, ששוב ירדו לה המים. לדתים אמרה מפוארת, כל אישה בערבה היא אומרת. זאת אמרה די טיפשית, כי אני מתמיד מהפה בלבד מזמרת. לא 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 לא. לחרדים בבית שמש יש משחק, על אישה הם יורקים ממרחק. לכן לאחרונה שם העיר השתנה מבית שמש לנווה ירק. טלי סיני דוגמה ומופת, שחלום מתגשם בכל עת. לה כל בוקר השכם חלום רטוב מתגשם, כי בעלה על סוגרים לא שולט. עכשיו זה חמשיר הלקוח שסיפר לי למה הוא רוצה להתגרש, וכך הוא סיפר. אתמול אשתי נעלמה לי, ישנתי אצל מלי, אמרה לי. זה שקר גדול, כי בלילה אתמול אני ישנתי עם מלי. זה שקר גדול, כי בלילה אתמול אני ישנתי עם מלי. אישה עירה גוצ'י וזרה, כך טוען שוביניסט שהוא חרה, כי נשים כאן שולטות בשלוש מפלגות, הנה ציפי ושלי ושרה. כאן נגמר לה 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 לה, כאן נגמר השיר, זהו שיר וחמשיר, שיר חמשיר שטעם מריר הוא משאיר והסביר. זה בעצם סאטירה. זה סאטירה. יש בזה גם